היום זה ולוג שמח במיוחד, זה הוולוג הראשון מאז שאחותי ילדה. ללידה עצמה אני לא הספקתי, אני אספר לכם ככה קצת לפני שנתחיל. ללידה עצמה לא הספקתי כי הכל קרה מאוד מהר, אבל האמת שאני שמחה כאילו שהכל קרה מהר ואחותי עברה את הלידה יחסית טוב. היא ילדה בלי אפידורל, ברגע שהתחילו הצירים, אז אתם יודעים בדרך כלל זה לוקח זמן, אצלה תוך 7 שעות התינוק היא כבר היה בחוץ, ואני פספסתי ב6 דקות את היציאה שלו לאוויר העולם, אז לא נורא, העיקר שהם בריאים, והיום אנחנו 1.5 שבוע אחרי. היא באה עכשיו להורים שלי ככה לשבוע הקרוב, אנחנו בחדר שלי, אז אפשר לראות שהוא ככה הארון שלי קצת פה הפך לאחסון לאחיין החמוד שלי, אבל אין לי בעיה שזה בשבילו, אז יש פה באמת את הדברים שלו. כן, על המיטה פה בינתיים יש את המשטח החתלה וכל הדברים. כן, אז היא בינתיים ישנה אצלי, כי כאילו איפה שהיא ישנה בדרך כלל זה בקומה למעלה וזה פחות נוח לעלות כל פעם למעלה. אז האמת שאני ישנה פה איתה יומיים, באתי ככה להורים קצת. אז בלילה אני איתה, הנה היא החמודה. מה קרה? מה, תפסיק אותו? אני יכולה? אני אתן לו אוכל כבר. מומי, זהו, אני תכף חוזרת. חזרתי עם הפתעה קטנה, אחותי צריכה להכין לו אוכל, אז אני רגע מחזיקה אותו. אני פשוט מאוהבת בדבר הזה, כאילו אם הלב מתרחב בפי 100 ברגע שהוא נולד, כאילו אתה אוהב אותו בלי סיבה, פשוט מהרגע שהוא יוצא לאוויר העולם. אז באמת היה האמת ולוג שצילמתי מהרגע שבאתי לחדר לידה, כאילו ראיתי איתה שם בלילה השני עם אחותי, הייתה באפס הפרדה, והסרטונים נמחקו. אז חוץ מזה שזה סופר מבאס כי זה מזכרת, כנראה שלא רוצו שאני אעלה את זה מלמעלה. אז אנחנו נמשיך את הוולוג הזה ביחד, עוד מעט אני אהיה עם אחותי, אנחנו נספר לכם קצת. נראה אם היא תרצה אולי לחשוף את השם של התינוקי, כן, הוא בפיג'מה, כשהוא יוצא החוצה הוא יותר מתואם בבגדים. אז נראה אם היא תרצה לספר לכם קצת דברים ואת השם. והברית הייתה ביום חמישי, אבל הפרדנו, כאילו הם החליטו להפריד את האירוע והברית, אז היה רק את הברית עם המשפחה הקרובה, והאירוע יהיה כבר כשהם טיפה התחזקו, גם אחותי וגם הקטן, בערך ככה נראה לי כשהוא יהיה בן חודש. אז זהו, אני אחזור אליכם עוד מעט, ואתם הולכים לקבל מלא מלא חפירות על האחיין הקטן והמתוק שלי, כי אני מאוהבת. הוא כזה יפה. נסיך שלי. מה כואב לו? תראי, תראי איך עושה גופי. אוי, מאמי קטן, יש לך קרקי. בואי. כי היא מפקה קלה? היוש! שאלה, תגידי שלום. אנחנו פה, באנו לשתות משהו, אני מבינת מה זה לבנה והאור. ואנחנו נראה לכם מה ג'ן קנתה עכשיו בשילב לקטני שלנו. ג'ן, את רוצה לגלות את השם או שלא? לא לגלות. קוראים לו? קים! קימי! תראי מה קנית לקימוש. טוב, לקחנו לו סט קדם. במידה עצמו לניובור, הוא פשוט קטן וחמוד. מגיע כובע, קצת 3 חלקים כובע, בניבוק מעטפת כזה, ומצעים. וזה עלה? זה עלה 40 שקלים, עכשיו זה מבצע לחברי מועדון. שווה מאוד. עוד סט, קצת יותר גדול.
גם כן שלושה חלקים, כובע וגלגול ורזיות. גם 40 שקלים. גם 40 שקלים. ומאוד. יש לה כבר יותר בגדים מאיתנו, אבל בסדר. כן, באנו לחנות ופגשנו את אמא שלנו שם. הקופה. זהו, כולם לא נורמליים עכשיו, קונים לו, קונים לו. אני גם קניתי לו בגט, ואני לא הספקתי לצלם לכם, קניתי לו מלא מלא דברים. מה זה, חולצה? חולצה מתוקה בטירוף וחמה. וואי. היא עלתה. הדליקו לי את הפתק החלפה, אבל משהו כמו 25-30 שקלים, משהו כזה. אוי, זה חליפי כזה. כן, יפה. גם משהו כמו 30 שקלים, המדבקה מזכירה לי, ומוצא כזו שהיא דוד בדית, אפשר לנבוש את זה ככה, אפשר להפוך אותה. גם 30 שקלים. איזה משקיע, איך היא מראה הופכת בשבילכם. אוי, זה יפה. זה אפילו יותר יפה כזה. כן, אני חושבת. חדש. אם אתם עומדות בלדן, יש לי שילב את הערכות האלה בשיתוף סימילאק. זה עולה 30 שקלים וזה ממש ממש שווה. יש פה שתי אריזות של סימילאק. שרק אריזה אחת עולה בערך 45 בחנות. כן, בסופר פארם אריזה אחת עולה משהו כמו 45 שקלים. הם עושים את זה בעיקר בשביל ככה להתנסות במוצרים שלהם. אז פה מגיעות שתי אריזות של סימילאק. בקבוק ומוצץ של אבנט. אה, שווה. ב-30 שקל. רפידות למי שמתכוונת להעניק. ועוד מיני מארז כזה של נגיס. יש פה גם מגבונים, זה גם מגבונים קטנים. ושני פיתולים במידה ניובור. שווה. ו... קרמים. דוגמיות לקרם החתלה וסבון מאמבטיה. וזה? וזה מין תיק כזה. ארגונית כזו שאפשר לשים אותה על העגלה. יש לה שני סקוטשים בצדדים. אני משתמשת בהן בתוך השידות. אה, להפריד, כן. לארגן בפנים דברים. יפה. וואי, כל זה? כל זה ב-30 שקלים, שווה ממש. אפשר להוציא גם על השם שלכם, גם על השם של הבן זוג, שזה מה שאני עשיתי עכשיו. לקחתי אחת על שמי ואחת על שם גלי. שווה. זהו. אז תיקחו ותמליצו למי שאתן מכירות שהולכת ללדת. זהו, ועכשיו אנחנו אימוש עם סבתא. כן, סבתא שלנו. כן, סבתא שלו, עכשיו בסופר, תכף באה לפה. ואנחנו באנו לאכול קצת גינוחים, עוד לא יצאנו. כן, לא קצת לבד, לא? לא. הוא בן שבוע וחצי. לא, אז הנה, אז ג'ן יצא לבד, היא סוף סוף שחררה ממנו. זהו, אז עכשיו אנחנו נאכל משהו טעים ונחזור אליכם את